בנהג רוצה את זה. זה עוד תגידי לו. דבר שני, המסעדה של אבא שלי. איך לא ממליצה על המסעדה של אבא? בושה וחרפה, איזה ילדה אני. אני אמרתי שזו דוגמה. אבא שלי אין מסעדה. בסדר? חמינה שצריך בבית, מוזמנת. חמינה ג'חלון. שמיה את אביך צבא. ככה. באמת, זו הייתה דוגמה. הדברים שהם דת על אוטובוס זה דוגמאות, אז... לא לוקחת אותי ממש ברצינות עם הדוגמאות האישיות של אבא ואימא וסבתא ודודה וכן הלאה. חופיכה, למה לא מקבלים פה את התייר הישראלי? מה עשינו? מה עשינו? לקחנו מגבות, הורדנו וילונות, לקחנו קיורים, קירות, לא השארנו כלום במלון. ככה את אומרת? לא, לא עשינו שום דבר. האמת שכדי לספר לכם למה לא מקבלים את התייר הישראלי פה, אני רוצה לעשות סיפור מקדים ולספר לכם למעשה קצת על המשכורות כאן ברודוס. אז קודם כל, עד לפני שנה, עד לפני הקיצוצים הכלכליים כאן, המצב ברודוס היה שונה לחלוטין. אנחנו נמצאים היום במצב כלכלי די קשה ותכף תבינו למה. בעבר, עד לפני שנה, פועל שכיר שעבד כאן בעיר קיבל בערך משהו כמו 750 יורו בחודש. היום המשכורת נפלה ל-585 יורו בדיוק. בכפר הייתה משכורת